אבא, על הדרכים שכה אהבת לטפח, אני הלכתי וניסיתי לנצח, ולא תמיד הבנתי איך, כי לא הכל הולך, אני שונה ממך אבל מאוד כמוך. אבי אהרון רט, אוד מוצל מאש, נולד באפשה ועבר לביצ'קה באזור מרמורש, היום באוקראינה. ולאחר המלחמה פגש את אשתו יפה, ולאחר הולדת בנו החל את פעילותו הציבורית. האמת הוא שהפעילות התחילה מעט עם השחרור במחנה בפלדאמפינג. התחלנו להתארגן לפי מפלגות, ומשם התחילו לפעילות הראשונית. אני כמובן כחניך בני עקיבא, גם לפני המלחמה, התחלתי את הפעילות שם במסגרת המפלגה שלי. ומשם עברנו אחר כך לצ'כוסלובקיה, באו לקחת אותנו. מצ'כוסלובקיה בדרכים לא דרכים עד שפגשתי את המשפחה, ונפגשנו בבית בביצ'קף, ומשם עברנו לבית אחי בבורשה, שבטרנסילבניה, שם התאספנו את כל המשפחה יחד, ומשם אני כבר נכנסתי לפעילות מלאה בעבודה ציבורית, שהמטרה היא לעלות כמה שיותר יהודים לארץ ישראל. הדרכים זה כאלה שמבורשה עברתי לערד, זה היה שם הריכוז של האנשים שאספנו אותם מהונגריה, עברו את הגבולות, ומשם תפקידי היה לעבור בכפרים, בכל הכפרים ברגל, באוטו, בעגלה עם סוס, לחפש כל יהודי שנמצא באיזשהו כפר, ולדאוג לקחת, להעביר אותו לבוקרשט, ושם היה הריכוז. מבוקרשט אנחנו העברנו במרכז חוץ הפעילות הגדולה שהיה לנו בבוקרשט, העברנו את היהודים האלה לחלק, עברו לקונסטנציה ששלחנו אותם לאוניות מרומניה, והחלק השני ליוגוסלביה, לזגרב, ומשם עלו על אוניות. זה היה תפקידי להגיע עד לטרנספורט של האוניות. לאסוף כל יהודי שאני מוצא אותו, ולחפש אותו ולהעביר אותו לכאן לאוניות. זה היה התפקיד שלי. חוץ מה שהיה פעילות אחרת בבוקרשט, ששם התארגנו מחנות פליטים, והיו שם יהודים שבאו במאות מהונגריה, אספנו אותם, ואני זוכר שלמרות שאנחנו היינו צעירים מאוד, ואשתי האמא הייתה עוד צעירה גם כן, הטילו עלינו לעשות ליל סדר ל500 איש בבוקרשט, ועשינו את זה. מבוקרשט אני המשכתי עוד פעם, שם זה היה המרכז שלי, שם התחברתי כבר לשני שליחים של ארץ ישראל, היה אחד שמואל, ואחד גלאדר שהוא היה ידיד, הוא למעשה הכניס אותי לעבודה הראשונית, וצמוד עליהם לשני השליחים האלה של ישראל, אני הייתי צמוד. היה לנו גם שמה, בבוקרשט גרנו בקיבוץ, קוראים לזה קיבוץ בסטרדה רומא, זה היה קיבוץ של הריכוז של בני עקיבא, ושם היינו חיים עד שבאו קומוניסטים וגרשו אותנו מהווילה, זה היה בווילה. ובתוך כדי כך ביצענו שם פעילות של אנשי המקום גם כן, ואני למעשה שם, אני לא זוכר בדיוק איזה תאריך, שהצטרפתי להגנה. ושם, זאת אומרת, באופן טבעי, דרך הפעולות שלי, כל האנשים האלה היו שייכים להגנה. היה יהודי, מה שאני אומר לכם עכשיו, זה אריה גלאדר המנוח, איש טירה צבי, אחר כך, שהוא גייס אותי מבורשה, וכך הלאה. אני פעמיים עליתי. אני עליתי, קודם כל, הייתי על האונייה בסמירנוב,
בשנת 1946 בקוסטנצה. עד שסמירנוב הייתה מלאה, יותר מדי מלאה. ואז באו שוב פעם הארי גלאדר ועד השליח ארץ ישראל שהיה שם, ואמרו לי, מה אתה עולה בכלל פה? אתה עוד לא גמרת את העבודה שלך. ירדתי מהאונייה, והמשכתי את העבודה עד 47. עד 47, כן. 47 יצאנו עם שתי אוניות, כבר זה היה אונייה אחת, מדינה, קראו לזה מדינה יהודית, וגאולה השנייה. השתי האוניות האלה יצאו מזגרב. לזגרב הגענו עם הרכבת. היה לנו כבר ילד קטן, ובזגרב, ואני ירדתי בין הקרונות למטה להכין לו דיסה. היה לי כזה גזלי קטן, מה שעושים מזה. כמעט ונשארתי בין הקרונות. ומשם עלינו, הגענו לפה, כמובן לא נתנו לנו להיכנס. לקחו אותנו לקפריסין. בקפריסין, כמובן אני כבר הייתי בהגנה, זה היה כבר פעולות אחרות. בקפריסין הייתי תפקיד ציבורי בוועדות שם אנחנו ניהלנו מדינה בתוך מדינה. היהודים במחנות בקפריסין הם היו עצמאים. היה להם קנטינה לבד, צרכניה, היו ועדות, ועדת שיכון, ועדת חינוך, הכל, עד הזה. אני הייתי דווקא בוועדת החינוך ובוועדת השיכון. עד שזה הגיע תורי להגיע ארצה. כחבר הגנה היה לי פור, בלי התור היו צריכים להגיע. והייתי כבר 3 חודשים לפני 48. בערך 3 חודשים, כן. ואז התחתנה המלכה אליזבת, שהיא היום המלכה, כן? וכתוצאה מכך, היא נתנה אז חנינה לילדי המחנות. כמובן ההורים לא הסכימו לתת לילדים לבד לנסוע, לא להורים, זאת אומרת לי היה מצד אחד היה לי צרטיפיקט, זאת אומרת זה היה אישור מטעם ההגנה לעלות, מצד שני ניצלתי אחרי שקיבלתי משום שהמורדכי היה כבר אצלנו ילד, היה לנו כבר ילד. ברגע האחרון תוך הפגנות וכל זה, אישרו גם להורים של ילדים לצאת. אחרי שנתנו לצאת, אז עלינו עלייה, זה היה נדמה לי, אם אני לא טועה, זה היה ערב יום כיפורים. מהאונייה, כמובן הגענו פה, הכניסו אותנו לרעננה, בית עולים רעננה. אני עברתי את כל המלחמות. הייתי למעלה מ-30 שנה, הייתי פעיל בצבא. חוץ מה שעברתי 3 שנים, עברתי הייתי צעיר, הייתי חייב חיוס חובה. זה 3 שנים. כשאני הגעתי, מרעננה נסענו, לאמא הייתה דודה בטבריה, ואז עברנו לטבריה. כשעברנו בטבריה, אני השתלפתי בעבודות של ההגנה, ובין היתר בביצוע ביצורים בגליל עליון, בעיקר בחוליות שם, אסון, דן, דפנה ושם בגבול הסוריים היה. עד 30 לאפריל ב-48. ואז גייסו אותנו באופן, כל ההגנה, לקחו אותנו כבר לצבא ממש. כשהתחלנו בצבא, זה כבר מתחיל סיפור אחר של הצבא ממש וכו'.
עד אז הייתי פעיל בתוך ההגנה ובתוך כל התפקידים שהיטלו עליי. עבודות בצד, צריכים פנסה, ההגנה לא שילמה כסף. ההגנה זה היה התנדבות, עבודה התנדבותית. וזה היה עד גיוס לצבא. כשהתגייסנו, הקלט היה במחנה מאיר בתל אביב, לא היה טלטווינסקי. היה טלטווינסקי, אבל לא המחנה קלט. ולשם לקחו אותם, למחנה מאיר. מחנה מאיר, מעניין דבר שהסתובב, זה היה בדיוק אלטלנה, הגיע ארצה אז. אחד מהקורסים, אני עברתי הרבה קורסים בצבא, באפסנאות, זה היה תפקידי גם אחרון, ושם פגש אותי איזה יהודי אחד ניגש ואומר שאתה אהרון רד, אמרתי לו כן, הוא אומר, אתה יודע, אני השתמשתי עם תעודת חוגר שלך באלטלנה. אמרתי, איך זה? אני ראיתי שחסר לי 3 ימים. בין יום הגיוס שהתגייסת, הוא בין החותמת שקיבלתי על הנייר. אז הוא סיפר לי, תשמע, באלטלנה אספו כל מיני תעודות לא שלנו, והוא היה דווקא אז גם כן באצ"ל, או אני לא יודע מי, פרצו למחנה מאיר, הוציאו את התעודות חוקר שהם היו אצל זה, הם השתמשו בזה 3 ימים, החזירו את זה בחזרה למחנה, הוא אומר, והתעודה שלך, אהרון רד, היה שלי 3 ימים. בקיצור, שם היינו כמה ימים, אני לא זוכר כמה ימים בדיוק, והעבירו אותנו משם לחולתה. בחולתה זה היה התחלת הכביש בורמה, התחילו לבנות את כביש בורמה לירושלים. מחולתה ירדנו מהמכוניות והתחלנו ללכת ברגל, משום אפילו מכוניות לא יכלו לעבור את כל כביש בורמה. זה היה שם הר גבוה באמצע שהיה קשה לעבור, ועם המכונות, שאנחנו נסענו בהם, אז העבירו כבר גם אספקה של לירושלים, שקים קמח וכו'. אז היה מצב כזה שהיינו הולכים חלק מהכביש עם האוטובוס, איפה שהיה ההר הגבוה, ירדנו מהרכב, לקחנו כל אחד שק על הכתפיים, עבר את ההר, מצד שני חיכו כבר מכוניות אחרות. וחיכו המכונית ומשם לקחו אותנו למחנה שנלר. הגענו למחנה שנלר, היחידה שלי. שם צירפו אותי לגדוד של מוישה דיין. גדוד 64 לחטיבה 6. משם מהחטיבה 6, שם הייתי העבירו אותנו למה שקוראים היום קוראים לזה הר הרצל. זה היה חוות בית ג'אלה, זה היה מבנה גדול כמו רכבת, מספרים שזה היה שם המחנה של הליגיון לפני כן עם הסוסים שלהם, זה היה ארובה של הסוסים. היה שם קשה מאוד, משום שמולנו בדיוק מאיפה שיודעים היום ליד ושם, מול מצד שני של הכביש היה צריף, שקראו לזה צריף הפח, הוא היה בחוץ, הוא היה נראה כמו פח. בפנים למעשה זה היה מבצר עם אבנים כבדות, ומשם צלפו עלינו בדיוק הליגיון היה שם, וצלפו עלינו מעבר לכביש, איפה שאנחנו היינו בית ג'אלה. ומשם יצאנו לכמה מחנות אחר כך, וללחימות, כמובן השתתפתי במלחמת, פעם אחת בניסיון לשבור את המעבר לעיר עתיקה, ופעם אחת היה בארמון הנציב, היו מלחמות קשות מאוד, ולצערנו בארמון הנציב, שאני בדיוק הייתי בחופש בטבריה אז בדיוק אז היו המלחמה בלילה אחד בארמון הנציב, ונהרגו שם 50 חבר'ה. משם שוב פעם התעלתלנו, הגעתי לנוטרדם. נוטרדם זה איפה זה נמצא שם, ואנחנו שם התמקנו חבר'ה קטנה, זאת אומרת הצבא עשתה לנו שם מחנה ועמדת שמירה,
והיינו יחידה קטנה מאוד שם על המחנה, ואנחנו צלפנו על העיר עתיקה. עשינו חור קטן בקיר וצלפנו לעיר עתיקה. אנחנו כבר צלפנו על העיר עתיקה. איך על הרחוב הראשי, היום אני לא יודע איך שקוראים את הרחוב הזה שם. וככה התגלגלנו משם עד שהתגלגלתי לפי בקשתי אחרי הרבה זמן. העבירו אותי לטבריה לקצין העיר, משום שהייתי עולה חדש עם ילד, השארתי הכל על לא היה שום דבר חוץ מהדודה הזקנה שהיה של אמא והיא הייתה חולנית. ואז העבירו אותי לטבריה, לקצין העיר בטבריה. שירתתי בטבריה, אצל קצין העיר, ומשם הייתה תקופה מסוימת שהעבירו אותי להיות קצין העיר של צפת. הייתי קצין העיר של צפת, תקופה מסוימת כמובן, עד שחרור בסביבות, אני השתחררתי במאי 50. בחודש מאי בשנת 1950 השתחררתי מהצבא, אז התחילו החיים האזרחיים, וכמובן הפעילות הציבורית הייתה גם תוך כדי הצבא, גם כן הייתה. בתחום החינוך פעלתי הרבה אחרי שחרור של הצבא. א', הייתי מאוד פעיל, אז זה היה שחילקו את החינוך לחינוך ממלכתי, חינוך ממלכתי דתי, זה היה ממלכתי בכלל, עד אז היה חינוך, היה של המזרחי, היה של אגודה, היה של הכללי, היה לפי המפלגות. ואחר כך יצא חוק חינוך חובה, ואז קודם כל לחמתי להקמת בתי ספר ממלכתיים דתיים. בית ספר תחכמוני בטבריה, איפה שהוא קם, עוד עד היום הוא קם, זה היה עבודה שלי, שהייתי בינתיים כבר נבחרתי, למרות שהייתי עוד ירוק וצעיר, אני נבחרתי חבר מועצת עירייה בטבריה. ובתוקף תפקידי התחלתי לעבוד על העניין של החינוך. אז אחרי שבטבריה, מטבריה התחלתי אחר כך, בתקופה מסוימת שהייתי בטבריה, איזה 10 שנים בערך הייתי בטבריה, ופעלתי בשטח החינוך בכל הזה, עד שעברתי, הקימותי את האולפנה הראשונה בארץ לבנות בכפר פינס. זה עוד לא היה, לאף אחד עוד לא ידע מה זה אולפנה, ההורים אפילו פחדו להוציא את הילדות מחוץ לבית, זה היה אז. יחד עם זה הקמתי את הישיבת בני עקיבא בקריית שמואל, וישיבת בני עקיבא באשדוד, נווה הרצוג, מה שקוראים לזה, וחוץ מהפעילות המקומית, אני גם פה אגב נבחרתי כחבר מועצת עירייה, הייתי חבר מועצה דתית הרבה שנים, בכל השטחים האלה ניצלתי את הזמן, מה שיכולתי לארגן חינוך כמה שיותר מוסדות, ובעיקר ממלכתיים דתיים. רציתי לתרום לחברה, וזה גן משפחתי, אנחנו אצלנו, כולם היו עסקני ציבור לחברה. ב', אנחנו היינו טריים אחרי אושוויץ. השוק שהיה לנו אחר כך, היה לנו דבר אחד, כמה לאנשים כמוני, משך אותנו קודם כל העלייה, לבוא ארצה, ולתת מה שאפשר לתת ממך לקהילה. וזה נכנס עמוק בתוכי, וזה לא נתן לי מנוחה עד הרגע הזה, וזה לא נתן לי מנוחה. אז השטח הזה, בפרט החינוך, זה משך אותי מאוד. משך אותי משום שאתם בינתיים גם כן גדלתם, הילדים, ואנחנו יצאנו אחר כך מכפר פינס, יצאנו כבר למרכז הארץ, חיפשתי חינוך טוב, עד שראיתי שפה שם חסר משהו, נתתי יד על מנת להקים ולעזור, איפה שרק יכולתי, כולל בנתניה. בשנת 61 הגעתי לנתניה ונכנסתי לעסקים פרטיים. אז קנינו חנות ברחוב הרצל,
ואחר כך בשנת 61, בשנת 62 כבר היה לי עוד חנות אחת ברחוב שמואל הנציב. נכנסתי לעסקים, אבל את הפעילות הציבורית לא עזבתי. אני תוך כדי כך שהיה לי עוד חנות ברחוב הרצל, אני נסעתי פעמיים, 3 פעמים בשבוע לאשדוד, לראות עם המוסד שהקימו אותי שם, ישיבת בני עקיבא, אם הוא מתנהל. עד שמצאתי מנהל שלפי רצוני שהוא יקבל את המסלול. אחר כך, תוך כדי פעילות, אני נבחרתי פה, יש לי הרבה שנים, הייתי יושב ראש של המפלגה בנתניה, יושב ראש המועצה ויושב ראש המזכירות. הייתי פעיל מאוד במרכז, הייתי בין אחת המזכירות המצומצמת של המרכז, אני מדבר של המפד"ל לשעבר, לא של מה שקיים היום. נבחרתי למועצת עירייה, נבחרתי ליושב ראש המועצה הדתית, פה בנתניה, הייתי הרבה שנים, ותוך כדי כך, יתר הדברים שבאים עוד נוסף לכך, מה שנופל לי, עבודה ציבורית, עבודת זה. טוב, אני פעלתי פה בעבודה סוציאלית בעיקר. זה היה חינוך ועבודה סוציאלית, זה היו השני הזה שלי. אז פעלתי במסגרת של עבודה סוציאלית קודם כל, הייתי יושב ראש בית דין לעבודה ללשכת הסוציאלי פה. כמובן, עשיתי הרבה מאוד בר מצוות לאנשים זקוקים. זה במסגרת עבודה סוציאלית, ויחד עם בני ברית, אני הייתי גם סגן נשיא בני ברית, שווה ישראל. ובמסגרת הזאת עשיתי בר מצוות לילדים נזקקים כל שנה, ודאגתי שיהיה להם מלבושים חדשים, שעונים, מתנות, מסיבות יפות גדולות שלא ירגישו חסרונם של משהו מהבית. וכמובן, יש דברים מה שנופלים כל יום ככה, פה שמה, תעבור לזה, תעבור לזה. יש, תמיד היה למישהו לעשות. פה חתונה שהיה חסר ופה זה, ולא תמיד זה פורסם. לא צריכים כל הדברים האלה להיות מפורסמים. זה מתן בחסד. לא, בנתניה לא כל כך. ישיבת בני עקיבא, ביסודה הייתי עוד מעורב. הבאתי לכאן את הרב קוק. הוא היה ראש הישיבה, הוא היום הרב הראשי של רחובות. הוא היה ראש הישיבה, הבאתי אותו לכאן. הייתי פה מתי שזה נוסד המוסד. זה היה, אבל עיקר העבודה שבזה היה לי הישויות אחרות, אז היה פה, קצת לא הייתי כל כך מעורב פה. אגיד לכם, את הספר הזה שאני כתבתי, אז זה דבר מעניין, חלמתי על זה מיד אחרי שחרור של אושוויץ. הייתי עושה לעצמי פתקאות, סוגר אותם במגירות, זרקתי סתם פתקאות במגירות. חשבתי פעם, אולי אני פעם לקס את כל זה, שאני לא אשכח תאריכים, לא אשכח... עד בשוודיה, שישבתי על שפת הנהר, ככה, בא לי פה המקום שאני בשקט, אני יכול להתחיל לכתוב. נכון, אני כתבתי את הספר, ספר לא קל. לא קל לקרוא, אבל יותר קשה היה לכתוב. משום שמה שאני כתבתי בספר זה למעשה שאני עברתי על בשרי. ולא פעם בלילה, בספר בדרך כלל כותבים בלילה ולא ביום, מתי שהראש הוא בשקט ואין סביבה שום דבר שקטה. ולא פעם אחת קרה לי שאני בכיתי תוך כתיבת הספר, צבדתי את עצמי
האם זה נכון מה שאני כותב, אני הייתי שם. זה לא מתקבל על הדעת. כל כך הרבה פעמים להיות בסכנת נפשות ולהישאר בחיים. מי חשב שאני אגיע לגיל הזה, וזה היה פנטזיה. אז זה היה כשכתבתי את הספר, וזה היה לא קל. הספר יצא, הוא היה מיועד למעשה, הוא לא למכירה, הוא היה מיועד למשפחה. זה ספר הוצאתי הכל מכיסי, פרטי, ולא אף גרוש אחת משום מוסר. זה רק היה למען הדורות הבאים שידעו וישמרו ויזכו. זה היה לי חשוב מאוד הספר. והיה לי כבר הרבה עסקים, וגם עבודה ציבורית. אני החלטתי פעם אחת שלא היה לי הזדמנות לסיים משום שהייתי צעיר מתי שנכנסתי למחנות ריכוז, שאני הולך ללמוד את האוניברסיטה ולגמור את התואר. למדתי באוניברסיטה שנתיים, באוניברסיטת בר אילן, וכן, שנתיים, והייתי צריך, עוד שנה אחת הייתי צריך ללמוד על מנת לגמור. אז קיבלתי אז לצערי הרב את הניתוח לב הראשון, אז אני הפסקתי את זה. אבל עוד שנה, לא הייתי ממשיך, הייתי מקבל גם את התואר האוניברסיטאי. תוך כדי עבודה, תוך כדי עסקים, תוך כדי עבודה ציבורית. הכל תוך כדי. המסר לדור הצעיר הוא שניים. א', שלא יהיו אגואיסטים, אלא יתרמו לקהילה. לתת לקהילה ולתרום. אדם חי לא רק בשביל עצמו. הדבר השני, וזה החשוב לי ביותר, שאני מוסר את זה לכל הזדמנות, אגב, תוך כדי הפעילויות האלה שאני עשיתי, הייתי גם מרכז הרבה שנים את הפעילות של המחנות, של לנדמנשפטים, של העיירות שלנו. יש לנו בית בתל אביב, ואני הייתי מרכז את הפעילויות שכל שנה את האזכרה לעשות אחרי הקדושים שנהרגו. הפעילות הזאת אני מעביר גם לך בעיקר, שאת תמשיך, את עשת את זה כבר שנה אחת, תמשיך בעזרת השם, והחשוב לי ביותר שהדור הצעיר הוא שוכח יותר מדי מהר מה שהיה ומתמסר יותר מה שהווה הרגע. לזכור את השואה. זאת הייתה שואה שדוגמתה לא הייתה מעולם, אפילו לא חורבן בית המקדש. וזה הדור הצעיר צריך להכניס לעצמו לראש, לזכור את זה ולמסור את זה הלאה לדור, מדור לדור. מתנדב למופת. אבא, על הדרכים שכה אהבת לטפח, אני הלכתי וניסיתי לנצח.